זוכר אותו, אני זוכר אותו מבית הספר. אני זוכר אותו, יובל אלעם הפך אותו לגבר. והוא היה שכן של רון ברעננה, הוא היה חייל קרבי אבל גם חננה. הוא שיחק ברידג', היה מספר אחד בקפוארה. היה כל כך מדהים, חשב לעשות מזה ממש קריירה. אבל בסלטה במופע נגרם לו סבל, נחת לו טוב ושבר את הרגל. רגל, רגע חכו שנייה, עוד לא סיימנו. ניו זילנד, אוסטרליה, עכשיו הגענו. קולט בחורה וקולט עליה יערה מדהימה, משהו משהו וואו. איזה קטע זה, הוא טס חצי עולם ליערה. אני בשוק מזה, שכנה של רון בדודה של דקלה. שצנח אז התפצלה מעט הדרך, ומאז הם יחד מרכב המלך. מלך מלך התחיל הרעת הסרטים, הייתה נרדמת כמו בפרומואים. שחר נשאר מזמן מאחור, והיום רואה הכל, גם האח הגדול דול. הולכים לאוצרת יערה, שום ממהרת, מתחילה כבר עוד עונה של מפרץ אהבה. הולכים לאוצרת יערה, שום ממהרת, מתחילה כבר עוד עונה של מפרץ אהבה. עכשיו שיש דירה, אנו נבוא תמיד להתארח. יערה תכין עוגות, במשחקים את שחר נקסח. יערה תמשיך לקום מוקדם בבוקר, כשמשפחת אברהם תשחק שם פוקר. פוקר פה זה הזמן לאחל כל טוב, אתם אוהבים וזה מה שחשוב. קולט משפחה וקולט עליכם ילדים בקרוב אוהבים אתכם. אנחנו בחתונה של שחר ויערה, רוקדים של שחר ויערה. וכך יושבת לה נטלי פורטמן עצובה ומיותרת, והדמעות זורגות מעיניה ללא הפסק, ללא הפסק, ללא הפסק, ללא הפסק, ללא הפסק. רואה סרט ועוד סרט ועוד סרט ועוד סרט. אותו בבריתה של שם.